בזכות קורס המחירות בשיטת נסיקה עסקית, אני הגעתי למצב שבמקום למכור 3 קורסים של פלדנקרס בפיג'אמה בחודש, אני מוכרת 15 קורסים של פלדנקרס בפיג'אמה בחודש. הגעתי למצב שמוצר שבדיוק העלינו את העלות שלו פי 2, יכולתי בקלות, בשיחה, להעביר בביטחון את הלקוחה ולעזור לה לרכוש את המוצר ולהפיק ממנו תועלת. לפני הקורס נאלצתי לנהל משא ומתן על כל עבודה פוטנציאלית, ואף להוריד עד 30% ממחיר העבודה כדי לסגור את העסקה. לאחר הקורס, לא רק שלא נאנצתי יותר לנהל מסע ומתן, אלא אף העליתי את המחירים שלי ב-40%. נכנסתי 4 לקוחות חדשות לגמרי, די בקלות, מה שלא קרה מעולם קודם, לקורס האינטרנטי שלי, שזה המוצר היקר ביותר שלי. שילשתי את כמות המחירות שלי, וזה פשוט מדהים, לא האמנתי שדבר כזה יכול לקרות בכזו פשטות. הצלחנו ממש לרווע את המחירות של התכנון והקמה של הגינות. מכרתי 20 מחירות בחודש הראשון של הקורס בשווי של 3,000 שקל כל אחד. הייתם מאמינים?